בוא, דווקא היום אין לנו את המטריה של אושרת, אבל תדמיינו, כי הגשם מבחוץ, אי אפשר לפספס אותו. לילה גשום מעלינו, מלפנינו, ופרשת בוא, אנחנו נכנסים אליה, אז גשם בוא, זה הכל פה קשור אחד לשני, אך. כן, כמו תמיד כשבחוץ סוער וקר, אצלנו יהיה בעזרת השם חם ומשמח. הלילה יש לי הכבוד לארח פה את המקובל, הרב יצחק בצרי, שידבר איתנו על פרשת השבוע מראשי ישיבת המקובלים השלום בירושלים, נשמע ממנו קצת על בו, קצת על המצב, ובואו נתקדם, כי יהיה פה גם הסטנדאפיסט אמיר בוסקילה, ירים את האולפן, ועוד הרבה הפתעות. לילה טוב מאוד, הנה אנחנו מתחילים, בינתיים נכנסים להערכה. מה קורה? לא זכור לי שהיה שוויון קודם, כן? הממשלה החליטה על הערכת הסגר, ככה בעוד 10 ימים, כן? תענוג, למרות שהגענו הרבה מעבר לדקה ה-90, השופט עוד לא שרק ולא הוסיף 10 ימים למשחק. אין ספק שיהיו פציעות בדרך, והווירוס הוא עגול, המוטציה חוקי משלה, וככה לא בונים חומה, אפילו אם זה סגר, אה? בטח לא בנדבג. אוקיי, אז קחו את 10 הימים האלה ובואו נהנה מהם לפחות. בזמן שבארצות הברית מתכוננים להשבעה, אנחנו מתכוננים להטבעה, זאת אומרת לסערה. הנה, היא כבר פה, היא ממש פה. רק שלא תהיה סערה בהשבעה, שאז יהיה קרחנה. בקיצור, שיעבור הכל עלינו בשלום ולטובה. עם הסגר המתארך, מתארכים גם החלטים והאבטלה גואה, אבל הנה, אפיק עבודה מבטיח. 28,000. מועמדים נרשמו תוך שעות למזכירי קלפי, כן? למועמדים להיות מזכירי קלפי? מה הפלא? מדובר בעבודה יציבה, רצינית, עם בין 3 ל-4 ימי פיק בשנה. מי אמר שהפוליטיקאים לא דואגים לתעסוקה של הציבור בישראל? לא תאמינו, אבל יש בימים אלה אנשים שמבקרים בכנרת, ותראו מה הם ראו. כן? מה הם ראו? בעל חיים מסתורי, כמו מה זה נראה לכם? בהלה בטבריה. לא יודעים מה זה? מה תועד שם שוחה בכנרת? אומרים שזה תנין. לא יודע, הפה שלו נראה לי כאילו בלמעלה קצת גדול מדי בשביל תנין, לא? לא יודע, אומרים שהוא ברח איפשהו. אם רק היו סמים בחמת גדר, זה לא היה קורה. מאיפה הוא הגיע, התנין הזה? בכל מקרה, מי שרוחץ שם שישים לב, מקווה שזה לא יגיע לנו הביתה. הבת שלי תפתח, פתאום יצא לה תנין קטן כזה, לקוסט. אוקיי, אנחנו שומעים עוד ועוד דברים טובים שמגיעים אלינו, ואם מי שנשאר בבית זה הזמן להחיות קצת, כן, את האווירה, להתאוורר. אגב, במקומון של חזירי הבר בחיפה, אני קראתי ידיעה ממש הבוקר, שאדם נצפה הולך ברחוב. כאילו מסתובב בין פחי האשפה שם. זה מה שקורה עם כל החיות שמציפות את האולפן לאחרונה. ובואו נחזור לחיות. הנה יוזמה שתחזק את הסכמי הנורמליזציה בין בני האדם לחיות הבר. כן, יוזמה יפה לאסור הכנסת כלים חד פעמיים. הרעיון הוא, בקבוקי פלסטיק וכל מיני כוסות כאלה לא ייכנסו יותר לגנים הלאומיים. אני רוצה רגע להבין, רגע, אסור להכניס כלי חד פעמי או שאסור להכניס כלי חד פעמי? כי אם זה חד פעמי, אז אני אכנה. אם זה כלי חד פעמי, צריך להבין במה מדובר. טוב, זה ברח לי קומדי סטור מפעם. בנוסף, יאסרו גם מוזיקה, רועשת, משחקי כדור, אירועים, יחפנים וטיפוס, רחפנים וטיפוס על מצוקים יחפנים, בלי נעליים. בקיצור, תישארו בבית. לאן יש לכם ללכת? אוקיי, סתם, בסדר, הציבור מוזמן לבוא, פשוט לשבת בחיק הטבע ולא לעשות כלום. פשוט כלום. האמת שזה רעיון מדהים, כמו בסגר. רק שאין קירות לטפס עליהם. למה צריך קיר טיפוס? בשביל מה יש אבא? הבנתם ילדים? אוקיי, הנה מחקר סנסציוני, סנסציוני. כסף קונה עושר, כן, ממש סנסציוני. עכשיו זה בדוק? כסף קונה עושר, מחקר שנעשה בקרב כ-33,000 עובדים בארצות הברית, אלא כי תחושותיהם הטובות התחזקו ככל ששכרם עלה. דרך אגב, החוקר הראשי קיבל מעל 80,000 דולר, הוא היה הרבה יותר מאושר מהעוזרים שלו שקיבלו רק 20. ומי שקימבן את כל המחקר הזה, קיבל איזה 200,000, כן? בגלל זה הוא היה ממש מבסוט עד הגג. אגב, לחוקרים האלה נראה לי יש מספיק זמן פנוי כרגע עם כל ענייני הקורונה. מה קורה איתכם? בטח המחקר הבא של הצוות הזה יהיה ככל שאדם בריא יותר, יותר טוב לו. גם ככל שאדם אוכל יותר, יותר טוב לו בפה. יותר טעים לו, וכן, ככל שבדיחה יותר שחוקה ולא בדוקה, כדאי שתסתיים כמה שיותר מהר. התלוננו על הסגר?
על להיות סגור עם הילדים, תדעו שיש נוער שבכל התקופה הזאת בכלל לא נמצא בבית, אלא נשאר לגור במסגרות החינוך, כשהצוות החינוכי משמש רק כמורים ומורות. גם כהורים, לא רק כמורים ומורות, ואני מדבר על כפרי הנוער שלנו, ואלה הם גיבורי היום שלנו, מדריכי כפרי הנוער, שעושים ימים כלילות למען הילדים האלה. ושלום לאורן וזנה, מנהל כפר הילדים והנוער בחרמיאל. ערב טוב, גיל, שלום. לילה טוב מאוד, מה שלומך הערב? אנחנו בסדר גמור. לנו יש את הזכות באמת להישאר עם הילדים במהלך כל השנה המאתגרת הזו. ילדי הכפר שלנו, יש לנו קרוב ל-200 ילדים, מגיל 4 עד גיל 18, שהם במהלך השנה הזו בעצם נשארים יחד איתנו. כן, הם לא יוצאים הביתה, אנחנו את כל הסגרים עושים ביחד. הצוות ממשיך ללוות אותם ולהיות איתם, לתמוך בהם ולעזור, בעצם לא לעצור את הרצף ההתחנכותי שלהם. וזה עבורנו זכות גדולה. יפה, אורן, אני מניח שזה באמת לא קל. בתור מישהו שיש לו 4 ילדים בבית בלבד, אני מניח שהתקופה הזאת הילדים שם, ילדים מטבעם, קשה להם להיות במקום אחד הרבה זמן, ואתם שם שעושים באמת עבודת קודש, צריכים לפקח על הרבה, וכמוכם עוד הרבה כפרים בארץ. איך הם מתמודדים בימים האלה באמת, עם המאוויים של הילדים, עם היצרים, עם הטמפרמנט הטבעי, אם תרצה. מה הסוד שלך בשנייה? תראה, צריך לזכור שהילדים שמתחנכים בעצם בתוך כפרי נוער, ובטח בכפר הילדים כרמיאל, אלה ילדים שאנחנו מחנכים אותם מגיל מאוד צעיר. יש לנו ילדים מגיל 4, שחלקם בעצם הורי הבית, לנו אין צוות ההדרכה, אלא הורי הבית הם כמו ילדיהם הביולוגיים, הם חיים איתם באותו מבנה, הם חיים איתם ומלווים אותם, ונוצר מצב שבעצם כשהילדים נשארים איתנו במהלך הסגרים, אז נוצרת פה עוד איזה דרך גם לעזור להם בלמידה וגם ללוות אותם, ואתה יודע, גיל, אפשר לקחת תקופה כזו מורכבת ודווקא לעשות בתקופה הזו הרבה דברים מאוד יפים, הקשר האישי מתחזק, כל ילד מוצא יותר את האוזן הקשבת של הצוות, שבדרך כלל מלווה אותו כל השנה, אבל דווקא אבל בתקופה... אבל דווקא בתקופה הזאת אתה אומר אפשר למצוא את האור, אורן, לא סתם ככה קוראים לך, גם עץ, עוד מעט ט"ו בשבט, וגם נכון. מלא אור. אז תמשיכו להעיר ולעשות טוב, תודה, לקחנו מעצותיך, ואתם מוזמנים גם להיות איתנו, כי עוד רגע הרב יצחק בצרי ייתן לנו פה עצות איך לעבור את התקופה הזאת. תודה, תמשיכו להעיר ולעשות טוב. זה בטח לא קל בימים האלה. והנה הוא כבר כאן, יש לי כבוד להערך פה את הרב יצחק בצרי, מראשי המקובלים בישיבת השלום. בבקשה. לכבוד הוא לי לארח פה את הרב יצחק בצרי, מחבר סדרת הספרים שיח יצחק על מסכתות הש"ס, וגם מחבר פרדס יצחק באורים על הקבלה, נכון? ועוד מלא ספרים נוספים ורבים. בחרתי 2 שאני רוצה שאולי ניגע בהם עכשיו, אם אפשר. מה שלומך, כבוד הרב? שלום וברכה, גיל ססובר. שלום וברכה גם לכל הצופים, כל המאזינים היקרים. בחרת 2 סדרות של ספרים. זה 7 ספרים, שיח יצחק ו... פרדס יצחק זה עוד 7 חלקים. ויש עוד סדרות אחרות שעוסקות בזוגיות, ועוסקות ברפואה, וגם בתיקון אפילו לנפטרים. אתה יודע מה? נתחיל דווקא מהסוף. בזמן הזה, מה בכוחנו כאן לעשות לטובת החולים, לטובת הנפטרים? אנחנו יודעים שיש אפשרות לעשות, לפעול פה למען אלה שאינם. תראה, אתה ככה פרץ ככה לחיים של... של הסבא, הסבא הגדול, הסבא המקובל, רבי יהודה פתאי, עליו השלום, שכל חייו זה היה לטפל בחולים ולדאוג לנשמות הנפטרים. הוא חיבר ספר שנקרא מנחת יהודה, הרוחות מספרות. הוא מספר על רוחות שהוא דיבר איתם, על נשמות שהוא דיבר איתם. זה היה הקשר שלו עם העולם, שלאחרינו היה קשר כאילו הוא חי בעולם הזה. הוא תמיד היה אומר שהנפטרים נמצאים סך הכל בדלת מאחורינו. הם נמצאים אבל כאן, הם לא רחוק מאיתנו. הוא היה מרגיש את זה, הוא היה חי איתם. והוא סידר תיקונים נפטרים. ואני משתדל ללכת בעקבותיו ולעזור כמה שיותר. אבל גם הוא היה עוסק מאוד בטיפול, ברפואה, לעזור לאנשים, לטפל.
בפרט שבעיראק, בבל, באותה תקופה זה נקרא בבל, היו מתעסקים, היהודים היו הולכים לכל מיני ערבים מוסלמים, והוא היה רואה שהולכים לכוחות התאומה. אז הוא אמר, אני אקח לעצמי את היוזמה הזאת, אכתוב כמיות, יעזור לחולים, יטפל בהם. הוא היה עושה תפילות מיוחדות. והוא, איך אומרים, איש מקבלות. חוץ למה שהוא היה איש בעל מופת עצום. זה הרב שהיה מעורב במחתרת, נכון? שהיה קשור ב... הוא לפני 100, כמעט 80 שנה הוא נפטר. הוא למעשה כתב ביור על כל ספרי הקבלה של רבנו אריזן. הוא כתב ביור על הזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי. היה גאון עצום בכל מחמני התורה, אבל גם הוא התעסק בהמון העם. זאת אומרת, הוא לא עזב, וחומרים, לא רק להיות למעלה, הוא גם לרדת לעם ולדבר עם העם ולהסתייחס לעם. והוא היה קדוש עליון. אני יודע שגם אתה, רב יצחק, מעביר שיעורים ברחבי הארץ, ברחבי העולם אפילו, מאות מאזינים, דרשותיך ואפילו בעמוד הפייסבוק שלך, מיליוני צפיות. אתה מרגיש בתקופה האחרונה איזשהו שינוי בקרב הצופים, המאזינים? יש איזה יתר כמיהה, אולי ייאוש, אולי משהו אחר? א', אנשים מחכים לכל מילה של תקווה. וזה התפקיד שלנו בתקופה הזאת, לתת לאנשים תקווה, כוח, כי אנשים באמת שבורים. זה לא נדבר רק על הבריאות ועל הנפטרים עלינו. בואו נדבר על העניות, על הפרנסה, שזה דבר שהוא מאוד קשה. אתה רואה את המצב הכלכלי של האנשים, אנשים שהפסידו את כל מה שהיה להם, אנשים שהשקיעו את כל ממונם ועונם במרצם, והכל הלך בין לילה. זה לא פשוט. אז מה רוצים? מה רוצים? בתור מי שמצוי ברזי הקבלה ובסודות, ואתה יודע דברים שאנחנו לא. מה רוצים מאיתנו בתקופה הזאת? מה רוצים? אנחנו מאמינים שהגאולה תכף ומיד ממש מגיעה. אבל מה באמת אתה שומע שאנחנו לא? אני אגיד לך, אני קראתי את ההפטרה של הפרשייה, שבת האחרונה, ואני חושב שזו הפטרה שנותנת לנו כל הפרשיות שאנחנו עוסקים עכשיו. פרעה אמר, לי יאורי ואני עשיתי, לי היאור, שלי היאור ואני עשיתי את היאור. כל הבעיה שהייתה לנו בתקופה ההיא, ואני שמעתי את זה מהרבה אנשי בוהמה, הם הרגישו שכאילו הם שולטים על העולם. מסעדות, חוגגים, נוסעים לכל העולם, מטיילים, מרגישים מכוניות, רכבים, הכל כאילו העולם שייך להם, והם יכולים לעשות מה שהם רוצים בעולם, יכולים להשתגע ולעשות שטויות ולעשות, וראינו גם את הפורקן ואת הדברים הנוראים שעברו, אפילו על הנוער הצעיר שהסתכל על הדמויות האלה בהרצה וחשב שזה הדמויות, אלה אלוקיך ישראל, וסגדו להם, השתחוו להם, והיום אלוקים ניפץ את הכל, ניפץ את כל הדבר הזה של הריצה אחרי האבל. אנשים, הם התחילים להבין שהחיים זה החיים הזוגיים, חיי המשפחה, החיים של היהודיים הטובים. וזה מה שהתפקיד שלנו, כמה שעכשיו כרגע בתקופה הזאת, לאחות את השברים של הנזק שלפני הקורונה. נדבר על הנזק לפני הקורונה. הקורונה באה לאחות את השברים האלו. אני חושב שבמקום הזה, של הירידה הזאת, זאת תהיה ירידה לצורך עלייה. זה בכלל לא ירידה. אמנם זה קשה, וזה משבר קשה, וזה היום ונורא, וילדים מתקשים בלימודים. אני יודע בדיוק, אני בתוך עמי אנוכי יושבת, ואני פוגש את האנשים, ואני שומע, ואני מקבל כל יום מאות שאלות ובקשות, וכל מיני דברים. אני חושב, קצת להתאפק. אנחנו באמת רוצים קצת, אנחנו אומרים, לעשות קצת שינוי חדש, ולפתוח עכשיו מחדש את החיים, להבין שברור העולם רוצים איתנו משהו אחד. תיכנסו לעולם הרוחני. תחיו את בורא עולם, תחיו את אלוקים. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אבינו שבשמיים, בורא עולם. בורא עולם זה מה שרוצה, ואתה יודע שאני חושב שאני רואה את זה בצפיות, באנשים, בתגובות של האנשים. בהתייחסות, אני רואה את ההתקרבות של האנשים, אני רואה את התפילה, את האחדות של התפילה, את הרגשה של החיבור, את השותפות של כולם. אנחנו רואים גם בפרשה, תראה, גם בפרשה, פרשת בו, וגם בפרשה בוירה, לפני כן, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא הכביד את לב פרעו, כן? ומצד שני, כשבא המושיע לבני ישראל, הם היו עסוקים בחומר ובעבודה, הם אפילו לא שעו לדבריו, נכון? מרוב קושי איבדו את הרוח. ממש כך. זאת אומרת, הארי הקדוש כותב שלאדם לצאת מעבדות, אין סיכוי כזה. אדם שנולד להיות עבד, המהות שלו הוא עבד. אין לו סיכוי להיות יום אחד נסיך או מלך. אין סיכוי, כל בני ישראל מלאכים, בני מלאכים הם. איך יכול להיות שיהודי יהפך להיות מלך ברגע שהוא היה בתוך עבדות של 210 שנים? בורא עולם נסך, אומר רבנו אריה הקדוש,
כוחות רוחניים בעם ישראל, בעם היהודי, באותה שעה, שכשמשה רבנו בא אליהם, לא יוכלו, הם לא יוכלו להבין את זה. משה רבנו לא סתם אמר לבורא עולם, הם לא יאמינו לי, הם לא נמצאים שם. אני לא, אין לי מי לדבר, זה לא אנשים שאתה דבר איתם. אבל כשבורא עולם רוצה לתת תקומה לאומה שלו, הוא נותן לו את הכוחות. אנחנו ראינו את זה פה בדור שלנו, אחרי השואה, שכולנו עברנו את התקופה הכי איומה ונוראה. אבא שיחיה לאורך ימים טובים, אמן. אמן. סיפר לי את הסיפור של השואה. כמה פעמים אמרו לי, אנחנו גרנו בירושלים, גרנו בארץ ישראל, את הפחד הנוראי שהיה. ואחר כך את התקומה הזאת, שברוך השם עם ישראל חזר לארץ ישראל, את הקיבוץ גלויות. אבל יש פה עוד פעם, באנו קצת עם התומעה של הארץ העמים, עם הריצה וכל התומעה הזאת. וזה מה שמאוד מעניין. באמת הפרשה, כשנדבר על הפרשה, אז אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבנו, דבר נא באוזני העם. אומר לו בוא, אומר לו גם בוא. בוא ותיקחו, אישה מישרו אותה כסף וזהב. אנשים לא מאמינים, הם לא מוכנים לקחת כסף וזהב. הם לא חשבו שהם יקבלו כסף וזהב, זה לא עניין אותם. לא, שהם ישחטו את הכבש, שהוא הסמל הקדושה של מצרים. הם מבקשים אותו עוד מהשכן על מנת לשחוט אותו למחרת. איך? זה בכלל לא היה שייך להם, זה היה שייך להם, וזה היה כוח, הכוחות של אלוקים. אלוקים יכול לתת לנו כוחות. אם אנחנו נחשוב טוב, אם אנחנו נחיה בהבנה שבורא העולם נמצא איתנו בכל רגע, בכל שעה, אנחנו נרגיש את זה. היום, דווקא, יצאתי עכשיו, שבאתי לי כמה, במשך היום היה לי קבלת קהל. אתה יודע, אני יודע שהתוכנית שלך זה התוכנית שרק דברים טובים, וברוך השם אתה עושה רק טוב. אנחנו יודעים שאין רע יורד מלמעלה, אז אתה יכול לדבר על כל מה שתרצה, בטוח יש בו טוב גם. אז אישה אחת בקבלת קהל באה אליי ואמרה לי, הרב, היא בגיל 42. היא החליטה שהיא מדברת עם אלוקים. היא מרגישה שאלוקים לא שומע לה, אולי הוא לא רוצה לשמוע לה. כמה שהיא מבקשת ממנו להתחתן, היא רוצה להתחתן ולא מצליחה. אמרתי לה, תדעי לך משהו אחד, יש לך אמונה שלמה בבורא העולם? יש לך... אמרתי לה, תביני, את עכשיו יותר כמה רגעים של אמונה בבורא העולם. ותדעי לך, פה מדברת עם יהודי, שאני יכול להעיד על עצמי. שמעולם לא היה דבר כזה שביקשתי מאלוקים משהו ולא קיבלתי. טוב, אתה יש לך קשרים, זה לא חוכמה. זה לא קשרים. אתה לומד בחברותה עם הרב עדס, אתה יש לך סודות שם למעלה, אתה מחובר, איך אנחנו הפשוטים, איך אנחנו יכולים. בדיוק, בדיוק זה, בדיוק זה. אני מאיפה לקחתי את זה? לא לקחתי את זה לא מהרב עדס ולא מהסבא הגדול. דווקא מהסבתא, שישבה איתי סבתא ויקטוריה, בבית אבות שישבתי אצלה וסעדתי אותה, והייתה מספרת לי סיפורי אמונה, והייתה מדברת איתי את הדברים הכי פשוטים שיכול להיות. היא החדירה בי את הכוחות האלו שאני יכול לדעת שבורא עולם שומע אותי. ברגע שאני יודע את זה, אז אני מבקש את זה. וכל יהודי הוא כולנו בנים של בורא עולם. לבורא עולם אין הבדל בין יעקב למשה וליהודית. כולם אהובים, כולם ברוכים, כולם בנים. כמו שאנחנו כהורים, יש לנו הבדל בין ילד זה או ילד זה. אנחנו אוהבים את הילדים אותו דבר, הם שאלו אותנו, האם את הילד הזה רוצה לתת לו יותר, את הילד הזה אתה אוהב אותו, אין דבר כזה. נכון. אז גם אלוקים אוהב את כולנו, כל אחד מעם ישראל. ברגע שאנחנו נהיה חדורי אמונה, ונגיע לקדוש ברוך הוא, ונדבר איתו, ונבקש ממנו, הכל יסתדר. אתה יודע שהיה יהודי אחד שמצבו הכלכלי הקשה מאוד, האברך בעיר בני ברק, פנה לראש הכולל שלו, אמר לו, כבוד הרב, אני מאוד רוצה לנסוע לכותל ולהתפלל להשם. הוא אומר, סבא, קשה מה הבעיה? הוא אומר, אני מפסיד 50 שקל ביומית שלי, חצי יום מהכולל, אני ותר לך לכם, סע. הוא נסע כל הדרך תפילות, דמעות, שגיע לכותל, הוא מספר 3 שעות של דמעות ליד האבנים. הכל פרץ לו. הוא סיים את התפילה, העיניים שלו נפחות, הוא שם את הכובע ככה, כופף את הכובע שלא יראו את הפנים שלו, הוא מתקרב לרחבה, אחד ניגש אליו, אומר לו, סליחה, למה אתה בוכה? אני יכול לעזור לך משהו? סליחה, דיברתי עם אלוקים, לא איתך. אולי בכל אופן אני יכול לעזור לך משהו? לא רוצה לדבר, תעשה לי מה שהוא מנסה. אז הוא אומר לו, תשמע, לפחות תלמד אותי איך בוכים לאלוקים. הוא אומר, אם היה לך את הצרות ואת הסבל, הילדים רוצים במבה, רוצים עוף, רוצים דגים, אין לי כלום. אמר לו, מה הבעיה? כמה חובות יש לך? יש לו 500,000 דולר. ג'ורי בו שנייה, עושים פנקת צ'קים, רשם לו 520,000 דולר צ'ק. כך, פגשת עם הירדה, איזה שמחה. הוא רץ לבנק, הפקיד את הצ'ק, הגיע לכולל, הביא קצת רוגע לך פיצוחים. החבר'ה שואלים אותו, מה זה? הוא אמר, הכל בסדר, נודע לך בת, מה קרה? שום דבר, הכל בסדר, פחד מהעין הרע. עכשיו, כולל קרא לו. הוא אומר לו, תגיד לי, מה הסיפור הזה? הוא מספר לו את הסיפור, מה שאף אחד לא ישמע, בשושו. הוא אומר לו, כזה סיפור נס? צריך לספר את זה לכולם. למחרת, כל האברכים הלכו לכותל. לכותל, לפחות. דמעות, שליש ושלוש שעות.
כל שנייה מסתובבים לראות אם מישהו שומע. אם מישהו בא. אף אחד לא בא, אם החוצה חוזרים, שחוזרים לישיבה, שקורא שואלת, איפה הרוג הלך? אף אחד לא שמע אותנו. הוא אומר, אתם לא התפעלתם לאלוקים, אתם התפעלתם להשיר ששומע את כל הזמן מאחורה. הוא התפלל באמת לאלוקים. כשאנחנו נתפלל לאלוקים באמת, ונדע שזה מה שאלוקים רוצה מאיתנו, תדברו איתי, אל תדאגו, אני אבא הכי טוב, הכל יסתדר לכם. וואו, הרב יצחק בצרי, מה אפשר עוד, גם חיברת אותנו לפרשת שבוע, גם קצת הומור, וגם סודות שמענו פה, אבל אנחנו לא מספרים את זה הלאה. תודה, תבורך, תמשיך לכתוב ספרים, סדרות שלמות, שיהיה לנו מה לקרוא ולילדינו. תודה רבה לך, ותמשיך להיות תמיד טוב. אנחנו משתדלים להיות טובים מאוד, זה התוכן שלנו. תודה רבה. פרסומות, ומיד חוזרים. איזה כיף, טוב שחזרתם אלינו, לילה טוב מאוד. ותמיר בוסקילה, הסטנדאפיסט, כבר פה. איזה כיף שבאת שוב. מה העניינים, מה קורה? ברוך השם, מה שלומך? מעולה, אני צריך להגיד לך תודה. תודה לי. תודה לך ולכל הצוות ולשני המקסימה. שלחתי לאישור לבוא לפה, תודה, אישור חיוני. אוקיי. אחי, אני לא אישור, לחבר שלי, חבר שלי גרוש, יש לו אישור לעבור מעיר לעיר, אתה מבין? כאילו, למה להדליק סתם? גם ככה בסגר קשה עם האישה בבית. אבל כיף שהוצאתם אותי, מה אני... כיף שאתה פה, היית בסגר הראשון, נכון? הראשון? השני, אולי השני. שני, כן. והנה אנחנו, אתה יודע, כל פעם סופרים סגרים יחד איתך. טוב שיש את התוכנית שלך שאני אצא קצת, וואי. נמאס לי בבית, אתה יודע, זו תקופה מתגרת, תקופה קשה. נגמרו הופעות בתים וכל הדברים האלה, אז כאילו זה רק הופעות זומים וכאלה. כן. והבית רגוע, שקט, כאילו, מה? שקט, שקט. אשתי עובדת בחברת ביטוח. עכשיו, זה קטע, היא עובדת בשירות לקוחות, ואני לא יכול להתלונן. אתה יודע, רק האנשים האחרים. אני כל הזמן עם אוזנייה בבית, והיא רק מפעילה אותי. לא, עם אוזנייה, וכאילו, תביא לי תפוז. עכשיו, אני אומר לה, כאילו, די, כפר עליכן, אין לי, כדי איך תביא? אני עם אוזנייה, עם החוט מחובר למחשב. בקיצור, היא מסנג'רת אותי, היא לא יכולה לקום מהעמדה של המחשב. ואני גם ילדה, אתה יודע, ילדה בת 5. נכון, ראינו אותה אז בכתבה הקטנה שהכנת לנו. נכון, עומדת שם, ניצבת. נכון, הלכת מחבואים, והיא הלכה, ואתה נשארת חיים שלי. אז מה, מה קורה איתה? אני נהנה איתה בסגר. אז זה קשה, אבל אני כאילו חושב איך אבא שלי, אם אבא שלי בכלל היה עובר דבר כזה עם ילדה בבית, לא נראה לי. לא? לא, זה, בוא, זו תקופה אחרת. ברור. אני יורד איתה למשחקייה, משחק איתה, משקיע בה. אבא שלי היה לוקח יום כיף לסידורים. סידורים, היה שם אותי בתור בבנק, לשמור לו על התור, והיה הולך לבינתיים לדואר. אבא שלי היה שם אותי באוטו, אני בן 5, אני זוכר, אני בתוך האוטו, סוגר את האוטו והולך. אני הייתי הפנגו שלו. בוא, אין פה קהל שיצחק. לא, אני עושה את זה, אין מצלמות, זה הכל אוטומטי, זה כולם פה נקראים, זה אנחנו פה לבד. אבל בבית, חיסונים, דבר איתי, מה קורה חיסונים? חיסנת, לא איתך, מה המצב? מה איתך? תשמע, אתה בקבוצת סיכון. אני יודע שאני רע טוב, כולם אומרים, בוא, אני רע טוב, הוא כבר בן 60. אני כבר, כן, אני כבר מארגנים עניין להיפטר ממני. אני עוד לא התחסנתי, אני צעיר ועדיין ברוך השם, אבל התקשרו לאמא שלי שזה מצחיק, התקשרו לאמא שלי להתחסן, והיא שלחה את בעלי, לא בעלי. בעלה. את אבא שלי. את אבא שלך, כן. התקשרו אליהם שלי, אני שולחת את בעלי, שהוא ילך, נראה את התסמינים, את התופעות, ואני אבוא אחרי זה. שלחה אותו צוטון לטבח, אתה יודע, שלחה אותו. צחיקה. שפה ניסיון כזה. כן. הקטע, אפרופו על אבא שלי והמשפחה שלי בכלל, שאתה יודע, אבא זה קשוח, אני כאילו רכרוכי לגבי אבא שלי, בעיקר בסגר שאני איתה. פעם היה עירה וכבוד, אם אתה זוכר, אבא, פעם מה היה המשפט? חכה, חכה, האמא היית אומרת, חכה, חכה, שאבא שלך יבוא מהעבודה. ברור. היום, מה אשתי תגיד לילדה, איך היא תאיים? חכי, חכה, אבא שלך יחזור מקורס למשחק, מהמצלמה למשחק. או הלך עליי, אין איומים. חכי, אבא יצא מהזום. אין איומים. פעם הבא היה חוזר הביתה מהעבודה, האמא הייתה מכריזה, אבא בא. ישר כל הבית נכנס למצב כוננות, שאבא חוזר מהעבודה. קמים לו מהקורסה, מחבים את הדוד, מחבים מזגן, מחבים אורות. כל הילדות, אתה יודע מה שמענו, צעקות, לחבות אורות, אבא בא. קבו אורות, אבא בא. שנים חשבתי, עושים לו מסיבת הפתעה. אי אפשר להפתיע את אבא. נכון, נכון. תקשיב, אבא והפתעות זה מהולדת. אתה חייב לתת פה חיקוי של צדי, יש לנו ממש עוד איזה 20 שניות. איך אתה אומר? צדי צרפתי, אין דברים כאלה, תן לנו אותו. בדיוק חגג יום הולדת, בוא נאחל לו מזל טוב לצדי. נכון, מזל טוב לצדי. יאללה. תאחל לי מזל טוב, ואני צדי. צדי, מזל טוב, וואו, 80, איזה יופי.
גיל זה רק מספר, זה לא קשור, זה לא בטקסט, הטקסט עוד אגבי, די, יכול להיות מתעצבן כזה, די, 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 הוא כזה. אבל המון מזל טוב. עמדתי טוב, יהיה, משחקתי בשלושת המוסקטרים, והוא היה, ובמקרה, עם צדי? הוא גם מדבר לעצמו, אומר, אני אכיל לי קפה, צדי, לא, אחי, הוא לא סגור לעצמו, שמע, הוא כבר 80 שנה בתעשייה, הוא לא סופר, די, זה שם, זה לא, הוא כמו הכלב על הדשבו, די. אז אנחנו חייבים לסיים, תגיד רגע לצופים לילה טוב, ואני אמשיך אחרי. איפה המצלמה שלי? אני אקח אותה הביתה. מה להגיד? מה לעשות? לילה טוב מאוד. תודה שהייתם איתנו. תודה רבה שהייתם איתנו. לילה טוב. גיל ססובר, הוא שם, הוא היה שם, הוא כוכב, הוא לא, הוא כן, הוא שם. היה מאוד שם. תודה. אך, תהיה לי. תודה. תמיר מוסקילה! וואו, אין פה אנשים בקה, באולפן, זה רק אנחנו, אבל בבית נקראים. תודה רבה לתמיר מוסקילה. מיד אחרינו, עדן הראל, מארחת את יובל דיין. תודה שהייתם איתנו בשבוע הבא, שבוע האחרון שלנו בתוכנית. יהיו פה הרבה הפתעות לפני שנצא לפגרה. יהיה פה דקל וקנין, גדי טאוב, דודי לוי, אביב בחר, אסף מור יוסף יהיה פה, שירצור, כן, אותו אתה מכיר, עדי זינגר, עוד מלא מלא הפתעות. תהיו טובים, תשתדלו אפילו להיות טובים מאוד. כן, היה לה טוב מאוד.